יודע, זה כיף כזה לראות את הפריחה של שמולי ברנר הרבה שנים, בשנים האחרונות במכבי רמת גן. קבוצות שלא תמיד, אולי קצת בתקופה של רובי בלינקו, אבל לא תמיד נתנו את הרוח שיש לו פה בנתניה, וזה כיף לראות אותו פורח. כן, אתה רואה אותו ככה גם אחרי כל סל, אחרי כל מוב שלו, ככה ניגש לקהל, מנסה להטריף אותו, להדליק אותו. זה ברמת גן קצת פחות עבד, בוא נגיד ככה. יניב גרין על המגרש. הוא ניגש לקהל, אתה יודע, לא היה שם. ניגש אליו. פרקינס. איצון משחרר כדור. גרין מנסה להדוף את זה. נתניה עכשיו עם פינוק. גרין יוצא אליו. אסור במגרש הזה לעשות הקפצות קלות דעת כמו זו. פרקינס הולך לגרין. ניאבסקי שמונה לזרור. פרקינס נעצר שם בעברה. פיליקס לא מרים את היד. הוא מנסה למנוע את זה מפינוק. יכול להיות למי סימנו. השופטים קונים, לדעתי העבירה הייתה של פינוק. שם לו רגל שם. כן, העבירה הייתה של פינוק והיא שלישית, אז קילינג סוואט מתנדף. נורא פרקינס. הולך לוויזניאבסקי. הדור טוב שלו ליניב גרין. נתניה אומרים, אין כאן עבירה, שופטים מסמנים יש. פיני עכשיו אל המזכירות. לדון בעבירה הקודמת של פינוק, אבל אם השופטים סימנו 6, השופטים סימנו 6. הנה, זה מה שרמות אומר לו. אם השופטים סימנו 6, השופטים סימנו 6. עכשיו הם שואלים את ההסתרון של מי העבירה הקודמת, של מי העבירה הקודמת, ומקבלים את התשובה. השופטים יכולים לטעות, אבל הטעות שלהם היא זו שקובעת למזכירות. נכון. אני גרין מדייק. מכבי בשוויון עכשיו מול נתניה. מכבי 100% מן הקו, 11-11. זהו ברנר מול צ'ק איצון. הולך לחמון, בלוט עלתה ליטו. לוקח זריקה קשה על השמירה ועושה עליו את הנקודות, אבל פיני מוחא כפיים לשמירה של בלוטנדה ואומר לו לא נורא. בוא נגיד שאתה... זה אומר משהו על איך מעריכים את ההגנה שלך כשאתה מקבל מחיאות כפיים על זה שליאור חכמון עשה לך סל בפוסטה. זה אומר שהציפיות ממך הן לא גבוהות. הציפיות מזה לעומת זאת גבוהות מאוד. למה אומר פה? הציפיות זה לקריות. וואו. בינתיים... כמונה, העבירה שם מתחת לסל. העבירה היא נגד יניב גרין. יפה, יניב גרין מרים את היד ואומר, עשיתי עבירה, וברגע שהשופטים שורקים לו, הוא אומר, מה? נכון, שוב נכנס אל תוך הגרין. עכשיו העבירה נגד וויזניאבסקי. וויזניאבסקי זו עבירה שלישית. כן, אבל החבר'ה קוראים לחכמון לשיחת מחלקה. די. שלא יעלה לך לראש העניין הזה פלוטנטן. כן. אתה יודע, אתה רוצה לראות את חכמון אסרטיבי, הולך לסל, דיברתי על זה בהתחלה, שמזלזלים בשמירה בו, הוא ניצל את זה מצוין במשחק מול בני השרון, אבל לא נכנס על שלושה שחקנים. זה אתה לא רוצה לראות אף אחד, גם לא ידליאור חכמון. ארבעת המשחקים האחרונים, חכמון עומד על כמעט 10 נקודות במשחק. מכבי לעוד כדור אחד, אומרים יש לו אחוזים לא רעים בכלל מן הקו, עונתי. עכשיו הכדור הזה הולך פנימה. אנחנו ב-53-50 בזכות ברק נתניה על מכבי לקראת תל אביב. דאו ויזניאבסקי. משאיר אותו ליניב גרין. איצון, מסירה לא טובה שלו. נתניה ממהרת עכשיו להתקפה שלה. ווישם הולך עם זה עד עשור ומשיג 2 נקודות. נתניה ב-5. הכל מזה, מתחיל מזה שמוכנים את הכדור ליניב גרין במקום שהוא לא יודע מה לעשות איתו, וזה כל כך אופייני למשחק של מכבי תל אביב. פיק אנד רולים גבוהים שלא יודעים לסיים אותו, ואז מסירה ראשונה לא בטוחה, מסירה שנייה לא בטוחה, ומתפרצת צד שני. יניב גרין מסובב שם את חכמון,
לא עושה עליו נקודות, איצון שם לכדור חוזר, מכבי עם שעון חדש, פרקינס מסתבך והכדור הזה יהיה של ברק נתניה. זוכר את המסירה של איצון לשלשה במחצית הראשונה? זוכר. שאמרתי לך אני מעדיף לראות אותו טורף את הסל, למה צ'אק איצון לוקח ריבן? פה אנחנו רואים את המסירות הלא בטוחות האלה של מכבי, חפש את בלוטנטל. עם המתפרצת, ופינוק בינתיים מאבד. הנה עכשיו צ'אק איצון. רוצה את פרקינס, חופשי לגמרי לשלוש, דורון פרקינס עם שלשה ומחזירה קצת צבע ללחיים של פיני. הוא מוסר נהדר, איצון, ראינו את זה עכשיו, אבל כשהוא לוקח ריבאונד מתחת לסל, הוא צריך לעלות לתוך הסל. 11 נקודות כבר לפרקינס. אנחנו 3 דקות בתוך הרבע השלישי, משחק כדורסל טוב יש לנו כאן, ושתי קבוצות שנלחמות. קילינגסוורת, מוצא שם את וושם. הזריקה בלתי אפשרית כמעט. גרין עם יד אחת לוקח את הכדור הזה יפה. וישניאבסקי, איצון, ביקשת טורף, הנה טרוף, טרוף טורף שם ברנר במהלך הזה. איצון חוטף יפה מאוד את כל ההגנה. אוהב פה קרוס אובר, שמע, הוא כישרון עצום ושחקן אינטליגנטי והכל, אנחנו באים אליו בטענות, רק התחושה היא תמיד שהוא יכול לעשות יותר. אורייט, אנחנו בשוויון 55, 6 דקות 42 עד לסיומו של הרבע הזה, זהו הרבע השלישי. מבט על רשימת הקלעים, איצון עם 13 הקלה בולט, כבר אמרנו משחק הצדדי עבר חלף לו. דורון פרקינס עם 11, בצד השני פינוק עם 16, 15, קילינגסוורת 12, הוא שם. על הקו עכשיו צ'אק איצון. מישהו צריך לבוא לעזור לשלושת הגדולים בנתניה, אולי טוני אנגר שיושב בינתיים על הספסל עם שלוש עבירות. מישהו צריך להמשיך לייצר עוד נקודות. שלושה שחקנים התקשו לנצח את מכבי במרתון זריקות שמתרחש פה. כל דבר אצלך מתחבר לך למרתון. מה לעשות? צער עולמי כ-42 קילומטר. 42 קילומטר רוחבו, בדיוק. יש 40 עד לסיומו של הרבע הזה. גבי עדיין שומרת על האחוזים המושלמים מן הקו. לא ברנר. פינו. מול צ'אק איצון. שיר אותו לוושם. ברנר מקבל אותו וישניאבסקי איתו. 7 שניות לישון ההתקפה. וישם רואה שעון. 5 שניות. 4. מנסה שם להרים את פרקינס כדי להוציא מנו עבירה, אבל לא צריך. עושה 2. פרקינס מתרומם פעמיים. אכל פעמיים את אותה הטעיה. מכבי עכשיו עם הרכב. מאוד לוחץ, פרקינס, וויזניאבסקי, איצון ביחד, ונתניה, אם היא שוברת את זה, צריכה לתקוף מהר את הסל, לא לחכות. פרקינס. לוקח זריקה. קצר. למה לוקח זריקה? רק הוא יודע. ברנר. עושה שם את קילינגסוורת בתוך שלושה כחולים, הוא עושה עבירה תוקף, מסמן השופט. אין כאן נקודות. בדק. קילינגסוורת התנדב קודם לקחת עבירה, עכשיו כבר הוא עם שלוש. הזווית הזו היה קשה לראות אם הוא הזיז את היד, אבל יניב גרין עלה שם יפה. וישניאבסקי. פיני מסדר תרגיל, מבקש מבלוטנטל לצאת החוצה. וישניאבסקי. מגיע לבלוטנטל. מצליח להשתלט על הכדור,
ועושה את הנקודות.